כעבור 13 ימים, 187 שעות ו-41 מינוטות. היי בנות, מה קורה איתכם? אתם כבר 6 שעות לא זזתם מהספה. מה עם הצ'ימי'צורי? לא נגעתם בו, תראו אותו. הוא לא רק מרכיב, הוא גם רקוב, יוצא מן הריח של הקלקול קיבה. נו מרקידה כצ'יקיטה. Yo tengo una de separtito. Dale, mamita. No, bonita. Chiquita por seronte. ¿Qué mal caps look? ¿Ma? ¿Ma se נגמר הפרק? איך? מה, הם רציניים? איך הם סיימים ככה את הפרק? אספירגו סנטוס, שתדרוש אותי היום עגלה מלאה צ'ימורים בסופר. נראה לי שהשלמנו את כל הפרקים. קיימנו מצוות הבינץ' כהלכתו. אמן. אמן. רגע, אבל מתי הפרק הבא? רגע, כתוב שרק מחר. ש, יש פרומו. בפרק הבא של רוסליטה ממסיטה. הולה צ'יקיטיקה, מי בעולם הזה יכול לתת לך צ'ימי'צורי מורעל שיביאו אותך למצע של הניתוח? אני לא יודעת, אבל כשאגלה אני אחסל אותו. בנות, אני חייבת לזוז, אני צריכה לסדר משהו. בפרק הבא ברוסליטה ממסיטה. נדע כולנו מי יראי לדונה צ'יקה, האם היא תישאר בחיים, על שמי רשומה אחוז אבטאו, ומי ירה באלחנדרו אלפחורס. מה מחר? איך נחכה מחר? אני לא ארדם. טוב, בואי פחות נאכל משהו. הרגו אותי. אבל מה מחר? לא, אני לא יודע, אני לא מים. מיקי? מיקי, הכל טוב? מה היה באוכל הזה? נראה לי שמו לי משהו בצ'ימי'צורי. מיקי, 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 תנשמי. מיקי, לנשום. לילי, לילי, בואי הנה, מהר. מיקי מחזירה פה את נשמתה לבורא, והבורא לא איתנו, הוא בשייט, בפארק הירקון. לילי! מה קורה? למה את מפסיקה? אני לא חושבת שאני יכולה להחזיק מעמד עוד הרבה זמן, אבל עשיתי את חלקי בעסקה. יש מיליון לייקים. מיליון? מיליון קאפלק! מה זה מיליון? אני רוצה מיליונים. את הבנת אותי? מיליונים. מבינה? אבל הטלפונים הרסו לי את הראייה. אני לא רואה כלום, אני עיוורת! אז מה אם את עיוורת? המטרה יותר חשובה מהכל. מהכל!